תגידי את זה שוב. לא, למה? כי זה מצולם. כן. אמרתי שאני ממש שמחה שאת אחותי גם בטוב וגם ברע. למה? כי אני נהנית להיות לידך. למה? את בן אדם טוב, נחמד, כיפי. עושה בשביל האחר, צדיקה. לא, באמת אני נהנית בזמן האחרון להיות לידך. את כאילו רגועה יותר מבדרך כלל. משהו השתנה. כשאומת האש. אני גם אוהבת להיות לידך. באמת. רק לפעמים אבל. למה רק לפעמים? כי בטוב כן, ברע פחות. כי כשזה רע, זה ממש רע. אבל אנחנו אחיות. ואנחנו לא בחרנו להיות אחיות. אנחנו נשרוד את זה ביחד. מה זה, אני לג'יט את המצלמה. סיסטר. לא, אדום. לא. וואי, אני באמת אוהבת את האנג'יל. תפסיק עם האהבה הזאת, אני לא יכולה להכין לא, את זה. אני כאילו באמת שמתי לב לאחרונה, נו. שאכפת לך ממני. רק לאחרונה שמת לב? כן. וואו. לאחרונה את מראה את זה, את אפקטיבית. לא היית אפקטיבית ככה בעבר. לא נראה לי שהמילה אפקטיבית היא המילה הנכונה לסיטואציה. חושבת? אובייקטיבית. לא. מכל המילים שיכלתי לבחור, אובייקטיבית זה לא המילה. אפשר לשאול אותך שאלה? נו. את מצלמת את זה? אין לי טיקטוקים. אוי. הנה, לא צילמנו. מה? את ה-heaven. עכשיו נצלם הבא. טוב. הוא נסע באדום.